בוא לחותם. מערכת החינוך קורסת, זה חשוב. בוא לחותם. זה רק 5 שבועות בקיץ, 4,000 שקל. בוא לחותם. בוא למסגד. כשאנחנו מכירים את 6 מפתחות ההצלחה, אני מבקשת שכל אחד מאיתנו עכשיו יבחן מהו המפתח שיוצר אצלו תחושת השראה, שממנו הוא רוצה לפעול, ממנו הוא רוצה להניע, ממנו הוא רוצה להנהיג כדי להגיע להצלחה שלו. מנהיג הוא פורץ דרך, הוא אדם שלוקח את המצוי ומשאיף אותו אל הרצוי. וואו, רמי, אני כל כך מסכימה איתך. בשבילי מנהיג זה גם מכלול של משהו. זאת אומרת, אנחנו נפגשים בנקודה מסוימת, זה משהו קוהרנטי. אני מסכימה עם שתכם, אני רק רוצה להוסיף שלדעתי מנהיג זה בלה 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 איזה דפוקים אלה, איך אני המורה במקום הזה? הם לא נורמלים. את מסוגלת, את יכולה, את היא מאורה מעולה, יש לך יומרה, תאמיני בעצמך, תאמיני, את יכולה. כן, אני מסוגלת. שלום, אני המורה החדש שלכם. Sobi